באיזו תקופה התקיימה ההתנסות הראשונה? זאת השנה הרביעית שאני מלמד. באילו גילאים? התלמידים שאני מלמד אותם השנה הם משכבה ח'. מה הייתה כמות התלמידים? האמת, בדרך כלל אני מלמד כיתה שלמה, ללא חלוקה, שזה אומר 32 תלמידים. באילו הקשרים? אני מלמד במסגרת שתוכנית עתודה המדעית טכנולוגית, תלמידים שנבחרו מכיתות, משכבה נגיד ז'-ח'-ט', ונותנים להם יותר שיעורים, נותנים לי יותר מקצועות, ואחד המקצועות האלה רובוטיקה. מה הייתה המוטיבציה בהתנסות? מבחינת המוטיבציה היא, אפשר להגדיר אותה כמשתנה. בהתחלה זמן החשיפה הייתה מוטיבציה גדולה, כי משהו חדש והולכים לראות משהו, דברים וכן הלאה. בהמשך המוטיבציה התנדדה בין גבוהה לפחות גבוהה, במיוחד בשלבים של שילוב של חומר תיאורטי. אין מה לעשות, אפשר ללמוד רובוטיקה ורק לעשות, אלא צריך ללמוד גם תיאוריה. אבל לקראת סיום, בשלבי אינטגרציה של חלקי הרובוט ושלבי ההכנות לקראת הצגת הפרויקט הסופי, הייתה מוטיבציה מאוד מאוד גבוהה. מי היו השותפים בהנחיה בהתנסות? לא, אין שותפים, אני לבד מלמד. מה התובנה המרכזית שיש לך מההתנסות? אין ספק שעצם למידת הנושא היה מעניין לתלמידים. נושא שתמיד עניין את התלמידים, במיוחד שהם היו מעורבים בכל תהליך, גם מאופן הלמידה השיתופית וגם חשיפה למיומנויות חדשות שלמדו במהלך הלימודים, וגם חקירה שהם עשו אודות הרובוט שהולכים לבנות וכן הלאה. אז זה היה ממש התנסות, תובנה העיקרית שהייתה לי. האם אתה מכיר את המאפיינים המרכזיים של PBL? אם כן, ציין את החשובים ביותר לדעתך. קודם כל, הלמידה צריכה להוביל לתוצר שיוצג בפני קהל. יכול להיות עמיתים, מורים, הורים או קהל זר. שתיים, הלמידה כוללת בכל שלבי הביקורת על ידי הלומדים והעמיתים. ביקורת שזאת אומרת משוב, במובן המושב כמובן. בסוף הלמידה היא רצף מרובת טיוטות. משמע שכל שלב יש משוב, תיקון של תוצר, עד להגעה לתוצר המתאים, שבעיניי כמובן, ובעיני התלמידים נראה מושלם. במה דומה או שונה Problem-Based Learning? למידה מבוססת בעיה היא, שלב התוצר הוא הצגה של כתב בצורה כלשהי. הלמידה מתמקדת בנושא אחד. שלבי ההתקדמות מוגדרים וקצרים. והלמידה מתבצעת באמצעות הוראות ספציפיות שממש שונים מהלמידה מבוססת פרויקטים. ספר על ההתנסות שלך ב-PBL. טוב, לדעתי הלמידה במגמה הזאת מתבצעת לפי ה-BPL. התלמידים בשיעורים הראשונים נחשפים למגוון בעיות מהחיים האמיתיים שנבחרו בכבידה, כך שאפשר ליישם בעזרת הערכות שיש לנו ברשותנו, וגם מכסות החומר הנדרש למבחן. זאת אומרת, לא צריך לשכוח שבסופו של דבר יש מבחן. לאחר הצגת הבעיה, התלמידים נותנים את דעתם בנושא, מנסים למצוא פתרון. בשלב השני אנחנו מבצע חלוקה לקבוצות. כל קבוצה בנפרד יושבים ומנסים לחשוב על פתרון, ומתבקשים לעשות חלוקת תפקידים. חשוב להדגיש שכל התהליך מתועד במטרה לעשות עצירות במהלך הלמידה לטובת בקרה ומשוב. הלמידה מתבצעת לפי לוח זמנים מוגדר ומחייב. התלמידים לא רק שמתנסים בלמידה שיתופית, אלא גם רוכשים מיומנות אחרות. מיומנות חיים, ניהול עצמי, ניהול זמן, עמידה בזמנים.
בנוסף למיומנות קוגניטיבית, כמו למשל למידת חקר, משוב, למידת עמיתים, למידה ביקורתית וכן הלאה. עצם היותה של הלמידה מובילה תוצר שיוצג בפני האחרים, ההתייחסות של התלמידים הופכת לרצינית ועניינית, כי הדבר נהפך המייצג או מייצג אותם, והם ירצו להציג תוצר שהוא הטוב בהשוואה לקבוצות אחרות. דבר שיוצר תחרות בונה. התלמידים נהפכים לאחראים ללמידה שלהם, לאופן התקדמות. אני כמורה הופך למדריך, מייעץ, מדרבן, על ידי שאלות מעוררות מחשבה, אפילו מעוררות משבר, שהמטרה לעורר סקרנות ורוח ההמצאה שבתוכם. אבל יש לדעת שלימוד לפי הגישה הזאת מחייב הכנה ותכנון זמן בכל שלבי הלמידה. המורה בעצמו לומד, הוא מתייעץ עם עמיתים, מחפש מידע ברשת, נעזר בספרים, כי סופו של דבר הצלחת הפרויקט מותנה במידה רבה בהכוונה שהמורה נותן, בהכנות שהמורה מכין לפני הרבה זמן לפני התחלת תהליך ההוראה. זהו. מה דעתך על ההוראה ולמידה בגישת PBL? איך אתה מחליט האם התקיימה למידה? האמת, הלמידה בהוראה בגישה של ה-BPL היא הוראה שדורשת מהמורה בראש ובראשונה להתרגל ללמידה לא מסורתית, שבו המקור והוא במרכז. הלמידה שבה התלמיד הוא יוצר, הוא מחליט מה ללמוד ואיך ללמוד, כמובן עם הרבה מגבלות, שהחשובה שבהם שהמורה הוא עדיין הסמכות העליונה. לכן המורה מקבל אחריות בעלת משמעות כבידה, תחילה בבחירת נושא הפרויקט, צריך להיות אותנטי שקשור לעולמו של התלמיד. אחר כך עליו לבנות את כל שלבי תהליך הלמידה, מחשיפה, דרבון, יצירת עניין לתלמיד, קשר עם עולם המבוגר בדמות מנטור או סתם מייעץ. בשלבים מתקדמים עליו ללוות התלמידים בדילמות שנתקלים במהלך ההתקדמות. המורה צריך ליצור צמתים ברצף הלמידה בהם הלומד מבקר. המורה הוא מבקר ונותן משוב, שואל שאלות מאתגרות, מחייבות חשיבה ביקורתית מצד התלמידים. עליו לדאוג שהתלמידים יעמדו בזמנים על מנת לעבור בין שלב לשלב. אמנם התוצר הסופי והצגתו מהווה סיום תהליך ומהווה אינדיקציה שהתנהלה למידה מבוססת פרויקט לאורך כל השלבים, החל מהשלבים הראשונים כאשר התלמידים מתחילים לעבוד בקבוצות, דבר שמקנה להם מיומנות חדשות, עבודה שיתופית, ניצול ומולטימדיה ליישום הלמידה. בשלב שהתלמיד רואה בתוצר שהוא חלק ממנו, והצגתו בסיום תהליך הלמידה הוא למעשה הצגת העצמי שלו, או של הצוות, והצגת היכולות שלו. כשהתלמיד מחפש מידע, הוא ממיין במסגרת למידה ביקורתית, בפתרון בעיות נעזר בשלב העצירה והבקרה, הוא מקבל משוב גם מהעמיתים, גם מהמורה וגם מעצמו, ולפעמים מגורם חיצוני כמו הורים או איש טכני. המכלול של הגורמים האלה ועוד דברים, זה מה שמאפיין למידת ה-BPL, Project Based Learning. הם מדד הטוב ביותר שאכן התקיימה למידת BPL. מהם הגורמים המקדמים והגורמים המעכבים בניהול או לימוד בשיטת הוראה מבוססת פרויקטים? בראייה לאחור, אני חושב שהגורמים המרכזיים שיכולים לעכב או עלולים לעכב למידה בשיטת ה-PBL הם דווקא דברים שקשורים לטכנולוגיה. גם חוסר מיומנות של מורה בתחום הטכני, הנדסי, הוא גורם יכול לעכב אם לא להכשיל. מספר התלמידים
אמנם שמתחלקים לקבוצות, אבל בשלבים הראשונים, כאשר התלמידים עדיין לא קיבלו ביטחון עצמי והצוות עוד לא מגובש וממוקד מטרה. מורה יחיד ללא עזרה, שמוטלת על כתפיו גורל לתלמידים. הציפיות והחששות שההנהלה מראה במיוחד בשלבי ההנאה. מה שקשור לטכנולוגיה זה מחסור בציוד, כמו תשתית מחשבים, תוכנות, חוסר ציוד נדרש. הם חלק חשוב ומעכב למידה. אם נסתכל על הגורם החשוב ביותר שמקדם למידה בשיטת ה-PBL, אני חושב שהוא המורה. כמו כל תחום אחר. זאת אומרת, המורה הוא הדמות המרכזית, למרות שב-PBL הוא יותר כיוון מנחה, והלמידה היא ממוקדת לומד, והתלמיד הוא במרכז וכן הלאה. אבל כל השלבים של התקדמות התלמיד, גם מבחינת חשיבה, היא בסופו של דבר היא תוצר של הכנה של המורה, וזה המורה. גם שילוב של תחומי ידע, זה גם חשוב. המרחב בית ספרי הוא גם גורם חשוב מאוד להצלחת הפרויקט. אם זה מספק ציוד, מעבדות, תמיכה בתחום הטכני, שלפעמים הוא מעבר ליכולת המורה. זה מה שאני חושב, מבחינת הגורמים שמקדמים או מעכבים. איזה ידע מדעי נדרש ממורה המלמד ומנחה את תלמידי חטיבת ביניים לבניית פרויקט רובוטיקה? טוב, כפי שציינתי למעלה, מורה שרוצה להוביל את הלמידה בשיטת של למידת פרויקטים ובסיס פרויקטים, בנושא הרובוטיקה לדעתי צריך מעבר למיומנות בתחום התוכן והפדגוגיה, גם שיהיה בעל אוריינטציה לטכנולוגיה. אחרת הצלחתו תהיה ערובה להשתלמויות ולמידה רציפה לכל אורך הקורס. הובלת פרויקט זה דורשת ידע בתחום החשמל. יש לך שם מנועי סרבו. תחום המכניקה, יש לי צירים, מומנטים. תחום האלקטרוניקה, לוגיקה, חיישנים. וכמובן תחום המחשבים, שפת תכנות ואלגוריתמים וחשיבה. יש הרבה ידע שנדרש ממורה לרובוטיקה. איזה ידע טכנולוגי נדרש ממורה המלמד ומנחה תלמידי חטיבת ביניים לבניית פרויקט רובוטיקה? מורה שמחליט להוביל פרויקט רובוטיקה חייב להבין שהמשימה לא קלה. בנוסף לידע בתחום ההוראה והצורך לאמץ שיטות הוראה לא מסורתית, הוא פשוט חייב שיהיה לו גם ידע או רקע בתחום הטכני, שזה כולל כמה נושאים שזורים אחד בשני. חשמל, מכניקה, אלקטרוניקה, מחשבים. למעשה כל זה תחום הרובוטיקה. איזה ידע בתחום הנחיית פרויקטים נדרש ממורה המלמד ומנחה תלמידי חטיבת ביניים לבניית פרויקט רובוטיקה? הלמידה של רובוטיקה משלבת תיאוריה ופרקטיקה או התנסות. לכן השיטה הכי מתאימה בעיניי היא למידה מבוססת פרויקטים, שזה PBL. לכן נדרש ידע בתחום הנחיית פרויקטים ברמה גבוהה. מורה צריך לדעת להכין כל שלבי הפרויקט, מחשיפת הבעיה, מתן פתרונות, ניהול צוותים, כאשר התלמידים מתחלקים כמובן לקבוצות, יצירת צמתים בציר הזמן, וזה על מנת לתת ביקורת ומשוב, שאלת שאלות מאתגרות. כל זה דורש מהמורה הרבה מעבר ליכול, וזה כל מה שקשור כאילו ללמידה מבוססת פרויקטים. להנחיית פרויקטים 10 תלמידים בחטיבת ביניים. כמה זמן נדרש ממורה לפרויקט במסגרת המערכת? כמה זמן אישי המורה צריך לפנות? כן, מאחר ומדובר בתוכנית מובנית, אז יש התחייבות ללוח זמנים. יש יעדים צריך לממש בדרך להשגת המטרה הסופית. מבחינת זמן, שוב זה תלוי בניסיון המורה בלמידת הפרויקט ברובוטיקה,
כעיקרון התהליך הוא מתמשך ותלוי בהתקדמות התלמידים שעובדים בצוותים של 6 עד 10 שותפים לכל רובוט, לכל ערכה. והמורה צריך להיות ממש ערני לגרם הזמן, זאת אומרת, לא צריך להתעכב, צריך להיות עקבי לפי הזמן. זאת אומרת, גם כמה זמן מורה צריך לפנות לפנות הוא למעשה פונקציה של ניסיון של המורה עצמו. אילו משאבים פיזיים דרושים לביצוע הפרויקט ברובוטיקה? אילו מחשבים, תוכנות, מכשירים, שטח עבודה, איזה? מאחר ומדובר בציוד מכני שצריך לחבר יחדיו, הדבר מחייב קודם כל שולחנות עבודה מתאימים, שתלמידים יכולים לשבת מסביב, צוות אפשר להגיד לא קטן. שניים, יש צורך במחשבים שמותקן על גבם תוכנה ייעודית. בנוסף הצורך בחומרה, כמו כבלי תקשורת, או למשל הם רוצים להתחבר דרך וי-פיי או בלוטוס, ואז ככה צריך תקשורת אלחוטי. לא לשכוח שיש צורך במשטח מיוחד להרצת הרובוטים, שכולל מכשולים, משטחים מסוגים שונים, שיפועים וכן הלאה. זה דברים המינימליים שצריך בשביל לקיים פרויקט ברובוטיקה. מי הם השותפים להנחיית פרויקט לתחרות רובוטיקה? המורה, המאמן? מה תפקידיהם? אוקיי, זה תלוי בהרבה גורמים. אופי הלמידה, מה התוצר הסופי, מה גיל הלומדים, מה היקף הלמידה, כל זה, זה מחייב להחליט מי צריך להיות שותף. אבל השותפים המרכזיים לפעמים מספיק מורה אחד להוביל את הפרויקט. יש מצבים שהיקף הפרויקט הוא גדול, עם רמת מורכבות גבוהה. דבר שמחייב התגייסות של גורם חיצוני, בדמות מנטור למשל שיכול לתת, ויכול להיות אחד מההורים. עכשיו, בהנהלת בית הספר יש תפקיד לא פחות חשוב מזה של המורה. המנהל צריך לפנות זמן, משאבים, בית ספר לטובת הצלחת הפרויקט. בנוסף, יש לתגמל מורה שמוביל פרויקט רובוטיקה גם בשעות וגם על ידי עידוד. והדגשת חשיבות הפרויקט בפני צוות המורים, בפני ההורים, בפני התלמידים עצמם. זה כל אלה חשובים מאוד וכל אחד יש לו תפקיד שלו. מה ההבדל בעבודת המורה בין מצב של השתתפות בתחרות לבין מצב של פרויקטים בית-ספריים? אחד התנאים המרכזיים לקיום למידה מבוססת פרויקט הוא קיום תוצר שיוצג ברבים. זה תנאי חשוב מאוד ומחייב התלמיד להתייחס ברצינות רבה לתוצר. לדעתי גם המורה כשותף לתוצר יתייחס ברצינות רבה לנושא והוא יוביל תלמידיו להשגת תוצר איכותי. כאשר מוסיפים אלמנט התחרות, הראייה והגישה של כל המכלול, מורים, תלמידים, אפילו באיזשהו בשלב האחרון שאני רואה שזה ההנהלה, תהיה אחרת. ניקח לדוגמה את תחרות הקוד מנקי, שזאת השנה השנייה שלה. בית ספר שמחליט להגיע לתחרות הגיימר, ההתייחסות וההתנהלות שלו שונה מבית ספר שלא מעוניין. זאת אומרת, רואים את זה. בית ספר שמעוניין אז הוא נלחם ומתקשר, ולמה נפתחו השלבים, למה יש פה בעיות בשלב. חווינו את זה. וזה בזכות זה שיש תחרות. כיצד ניתן לשפר מוטיבציה של מורה כאשר הפרויקט של תלמידיו אינו מגיע לתחרות? טוב, למען האמת, הפתגם אומר גודל האכזבה כגודל הציפייה. אין ספק שכישלון, או בוא נגיד את זה אחרת, אי הצלחה להגיע לתחרות הגמר, במיוחד בפרויקט שנמשך לאורך זמן, הוא עילה או הוא גורם לירידה במוטיבציה של המורה בעקבות אכזבה אצל התלמידים. זאת אומרת, ואני אישית חוויתי את זה בתחרות של קוד מנקי. וכשראיתי שתלמידים אכזבו, אני הייתי מאוכזב. זאת אומרת, אולי אני לא השיגו את המטרה בגלל שאני לא העברתי נכון את החומר, או שגם כהזדהות. אחד העקרונות המרכזיים בלמידת ה-PBL היא שתהליך הלמידה חשוב יותר מהתוצר עצמו.
להבדיל מלמידה מבוססת תוצר, product-based learning. לכן אין סיבה להסתכל לאי הגעה לתחרות היא כגורם לירידה מוטיבציה, לכן האחריות מוטלת על המורה עצמו, על הנהלת בית ספר, לעודד ולראות בהגעה לתחרות כהצלחה בפני עצמה. זאת אומרת, להגיע לעצם היום הזה שאתה הולך לתחרות, לא שאני הצלחתי, עברתי, קיבלתי מקום טוב, לא טוב, זה כבר הצלחה בפני עצמו. מה הדרכים העדיפות בעיניך לביצוע פיתוח מקצועי למורים לקראת או בעקבות הנחיית פרויקטים? לדעתי, מורה שרוצה להשתמש בהוראה לפי ה-PBL צריך לעבור תהליך של פיתוח מקצועי, לפי המודל של טיפק. הוא צריך להיות בקיא בתוכן, בשיטות ההוראה, וצריך להיות בעל מיומנויות בתחום הטכנולוגיה. למידה מבוססת פרויקטים, במיוחד רובוטיקה, המורה או בית הספר צריך להיעזר עם אנשים טכניים מחוץ לבית הספר, בתור מתנדבים, אבא של מורה, אח של מורה, של תלמיד. כי לפעמים בית ספר שאין לו מורה שהוא הכל יכול, אז אפשר. לוקחים מהנדס מכניקה, חשמל, או תחום רלוונטי, משהו. המורה לא ייקח חלק בפיתוח המקצועי במסגרת בית ספר, אלא יחפש מקורות אחרים, כמו ספרים, מקורות ברשת שיש מלא, במיוחד בתחום הרובוטיקה, ספציפי הרובוט הזה או אחר. והמטרה היא שיהיה מוכן להוביל. מה יכול לתרום לקידום היכולות והמוטיבציה של מורה המנהל פרויקט ברובוטיקה? חומר לקריאה, השתלמות בתחום התכנות, השתלמות בתחום הרובוטיקה, התנסות עצמית בבניית רובוט יהודי. יש להבדיל בין שני מצבים. מורה שזאת ההתנסות שלו הראשונה ב-BPL, ואחר שכבר צבר ניסיון רב בלמידה הזאת. כמו כל תחום אחר, גם פה מורה חדש צריך קודם להתגבר על הפחד והחדשנות שבדבר. להיות מוכן ללמידת דברים חדשים ופדגוגיה חדשה ששונה מהמסורתית. מורה שמלמד בשיטה הזאת צריך להיות בקיא בכמה תחומים שהזכרתי, פדגוגיה, תוכן, טכנולוגיה. זאת אומרת, מה שהזכרנו אז, המודל של טיפק. לכן יידרש ממורה שהחליט ללמד באמצעות ה-PBL להיות מוכן, וזה בא על ידי הכנה עצמית, השתלמויות, התנסות עצמית, ביקורות ידע, ספרים מהרשת, עמיתים, אנשי מקצוע, כל מה שיכול לעזור, כי הנושא הזה הוא מאוד משלב תחומים. אוקיי. אין ספק שהגורם החשוב לא פחות הוא העידוד שהמנהל, ההורים, העמיתים תומכים. כי בסופו של דבר, בשנה הראשונה אתה הולך לא מודע. אמנם אתה כותב, יש הכנות ויש סילבוסים וכן הלאה, אבל לפעמים זה לא בדיוק הולך, וכאן צריך תמיכה ועידוד ולצפות לפעמים לכישלון. מהם המשאבים החשובים שיכולים לסייע למורה המנהל פרויקט ברובוטיקה? ספרות כתובה או אתר ייחודי עם דוגמאות ומענה לשאלות, מאמן נגיש? מורה שמחליט לבצע פרויקט ברובוטיקה צריך בנוסף להיות בעל מיומנות הוראה, להיות בעל אוריינטציה לרובוטיקה, לאוטומציה, חשמל, פיזיקה, פיקוד ובקרה. במידה והמורה בא מתחום זה דבר שמקל עליו, אך לרוב המורים באים מתחומים אחרים. לכן הערובה להצלחת תהליך שישיג מקורות שיהיו בשבילו כעוגן, ואלה הם שילוב של מקורות חומר עיוני רלוונטי, סרטי הדרכה, אתרים ייעודיים, והכי חשוב באמת הוא התייעצות עם איש מקצוע בעל התמחות בנושא, ובמיוחד בהתנסות הראשונה שלו, ולא להסתמך על המוטיבציה ועל אהבת הנושא, אלא פשוט להיעזר